שלום לכולם. אנחנו מתחילים עם הסבר על מבנה עשרוני. למדנו, אני כאן, למדנו על מספר חד ספרתי, זאת אומרת מספר בעל ספרה אחת, כלומר כל מספר מ-0 עד 9. אתם רואים כל המספרים האלה 0, 1. עכשיו אני על ישר המספרים מסמנת אותם. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אתם רואים שהוא בעל ספרה אחת. וגם המספר 9 הוא בעל ספרה אחת, אבל המספר 10 יש לו כבר שתי ספרות. כן? הוא לא שייך למספרים חד ספרתיים. מ-0 עד 9, 0 עד 9, כל המספרים האלה, כל אחד מהם הוא מספר חד ספרתי. למשל, המספר 7, כן? לקחנו דוגמה, המספר 7, הנה הוא. הוא חד ספרתי, נעבור הלאה. הבנו מה זה מספר חד ספרתי, נעבור הלאה. מספר דו ספרתי עכשיו. מספר דו ספרתי, אני אקח צבע שונה, אני כאן, מספר דו ספרתי זהו מספר בעל שתי ספרות. כלומר, בשורה השנייה, מספר המורכב מעשרות ומיחידות. וכולל את כל המספרים מ-10 ועד 99. וכאן כתבתי לכם, ספרת העשרות אומרת לנו כמה עשרות שלמות יש במספר. למשל, המספר 14. הנה הוא כאן, המספר 14. מה יש לו? אמרו לנו שהמספר 14, זאת אומרת מספר דו-ספרתי, מורכב מעשרות ומיחידות. את המספר 14 אני יכולה לכתוב כ-10. ועוד 4, נכון? אם אני כאן, אם אני נמצאת ב-10, ואני מוסיפה עוד 4, 1, 2, 3, 4, אני דילגתי ימינה 4 מספרים, 4 דילוגים, הגעתי ל-14. אז 14 מורכב מ-10, 10 אחת, לכן יש לנו פה את ה-1 הזה, מצד שמאל של המספר, ומצד ימין יש לנו 4 יחידות. אז 4 זה ספרת היחידות, ו-1 היא ספרת העשרות. נכון? אתם רואים? יש לנו 10 אחת, ועוד 4 יחידות. טוב, נמשיך הלאה. עברנו עמוד. כאשר יש לנו מספר דו-ספרתי, למשל, יש לנו כאן 24, ספרת העשרות אומרת לנו כמה עשרות שלמות יש במספר, אז בואו נכתוב את המספר 24. 24, אני יכולה לכתוב אותו כ-20 ועוד 4. אז 2 היא ספרת העשרות, אתם רואים, היא משמאל, בצד שמאל של המספר, וסליחה, 2 היא ספרת העשרות, היא בצד שמאל של המספר, ו-4 היא ספרת היחידות. כתבתי את זה עכשיו. נכון? הנה ה-4 שלנו, וזה ה-2. 2, ספרת העשרות אומרת לנו כמה עשרות שלמות יש במספר. אז יש 2 עשרות שלמות. אז כאן כתבתי לכם לדוגמה, אם יש לי 24 שקלים, כלומר, יש לי שני מטבעות של 10 שקלים, זה אלה, אתם רואים? כל אחד 10 שקלים, ועוד 4 מטבעות של שקל אחד, כל אחד. אתם רואים? אז יש לי, אמרנו, ש-2 מספרת העשרות, יש לי 2 עשרות, הנה, יש לי מטבע של 10 שקלים, ועוד מטבע נוסף של 10 שקלים. אתם רואים? אז כאן כתבתי לכם, יש לי שני מטבעות של 10 שקלים כל אחד, ועוד 4 מטבעות של שקל אחד כל אחד. אז זה ה-4, וזה ה-2, זה ה-20 שלי. אני מקווה שזה ברור, להתראות בשקל.